אז היום הגיע אליי למעבדה אייפון 11 להחלפת סוללה. התחלתי בלהוציא את המגן מסך וראיתי שהוא השאיר סימן על הפסח, אז כבר ניקיתי את כל המכשיר עם אלכוהול. עכשיו הוצאתי את הברגים הראשונים של האייפון ושהתקדם לשלב הבא, שהוא בעצם הוצאת המסך. ניתן לראות שאני מכניס את הפלח בזהירות רבה בשביל לא לפגוע ב-LCD ולגרום נזק למכשיר. בשביל שהסוללה תצא כמו שצריך נשפוך עליה אלכוהול ונזהר שלא יפגע במצלמות. נוסיף עוד קצת אלכוהול כי למה לא? אז אחרי שהוצאנו את הסוללה מהמכשיר, ניקח את החדשה ובעצם נמקם אותה כמו שצריך. אחרי שחיברתי את המסך ואת הסוללה, רציתי לראות שהטלפון נדלק. פה אני כבר סוגר את המכשיר, וכמובן שלפני זה אני כבר ביצעתי בדיקות.